היום אנחנו נמצאים במרכז ההדרכות של המיקרו קפה פתח תקווה. היום אנחנו נלמד על קפה פילטר. כדי לעשות קפה פילטר אנחנו זקוקים לכמה דברים. אחד, כמובן קפה טרי. בלי קפה טרי לא נוכל, לא כדאי לעשות קפה. אנחנו משתמשים הפעם בקפה של המיקרו, קפה איכותי ביותר, מתאים לפילטר. אני משתמש בקופסת פילטר, יש קופסה של 4 כוסות, יש קופסה לשתי כוסות, אפשר להשתמש בקופסה של 4 כוסות כמובן, גם לשתי כוסות. ואני משתמש ביחידה פלסטיק פשוטה של חברת מליטה, המאפשרת להכין קפה פילטר ישירות לתוך הכוס. אני לוקח קופסה של 2, אני פותח אותה, היא מכילה 40 פילטרים, אני פותח אותה, נפתחת, יש פה איזה פתח, אני לוקח פילטר אחד, זה פילטר נייר שהוא רב שכבתי, התפר שלו מאוד מאוד חזק, והוא בעצם מכיל בערך, אפשר להכניס לתוכו שתי כוסות, אני מכניס אותו בפנים, הוא נכנס פה בדיוק לעומק, ממש מתאים. ועכשיו כל מה שנשאר לי זה לקחת ולהכין קפה טחון, קפה גרוס גס. שימו לב, זה נכנס פה יפה ונעמד בפנים. בתוך הקופסת פלסטיק מקבלים גם כפית שהיא מתאימה בדיוק לכל כפית, זה לכוס אחת, אני משתמש בשתיים, והמערכת מוכנה. הבאתי מים שזה אתר התחו, נותן להם קצת לנוח שיהיו פחות מ-100 מעלות, ואני שופך את המים לתוך המערכת פנימה. כל שנשאר לעשות זה לקחת את הדבר הזה שהוא מתרומם, מאוד פשוט, פלסטיק פשוט, להוציא ממנו את הפילטר ולזרוק את הפילטר לפח.